בוקר טוב, יום שני, 9 בבוקר, תוכנית חדשה, מדברים עבודה עברית, מדברים עבודה עברית, וואלה, עבודה עברית בהתחנה שלנו, והיום נמצאת איתי המעיזה הראשונה שהחליטה ככה לקפוץ למים ולהשתתף בתוכנית, יפעת, בוקר טוב. בוקר טוב רועי. מה שלומך? אני האמת טיפה מתרגשת, אני עוד אף פעם לא דיברתי ברדיו, האינטרנטי שלך, אז אני טיפה מתרגשת, אבל אני... רק טיפה? טיפה. כמה זה טיפה? כמה סמק? 3 סמק ו4 מיקרונים. אז נמצאת איתנו יפעת פל ברקאי, נכון? צדקתי? אכן. אכן כן. ו... את עוסקת בפילאטיס, נכון? מדריכת פילאטיס. נכון. אז בואי תספרי לנו, מה זה פילאטיס? אוקיי. אז פילאטיס זאת שיטת התעמלות, שבעצם הרבה אנשים מדברים על זה שיש פילאטיס מכשירים ופילאטיס מזרון. ואני כעיקרון מדריכה גם וגם, אבל אני רוצה פה לדבר על הפילאטיס מזרון. המציא את השיטה הזאת ג'וזף פילאטיס, בערך במאה שעברה, בערך בסביבות 1950 כזה, הוא גרמני ממוצא יווני, וזאת התעמלות שבעצם המיוחד שבה שהיא עובדת על כל הגוף. אתה יודע, מדברים על פלדנקרייס ומדברים על כל מיני דברים, יש פה משהו שעובד על כל הגוף. אז מה בדיוק, מה ההבדל בין, מה פילאטיס שונה באמת מפלדנקרייס או שיטות אחרות? מה שככה יפה בפילאטיס, שאני בגלל זה גם מאוד מתחברת, זה שקודם כל הכל מתחיל מהמרכז, כל תנועה בתוך ההתעמלות הזאת מתחילה מהמרכז של הגוף, ו... היא אחרי זה עובדת בעצם על כל הגוף, ובעצם כל הזמן עובדים על הכל, כל הזמן תופסים את הגוף כיחידה אחת, זה עובד מאוד יפה. עכשיו תשאל אותי במה זה אמור לעזור גם רועי. אני אשאל אותך, את מרשה לי ככה להנחות את הפינה. אז אנחנו, לפני שאני אשאל אותך, אני בואי תספרי לנו קצת על עצמך, ככה מי את, מה את, איך הגעת לפילאטיס. אוקיי, אז אני... רקדנית קוריאוגרפית, ואני במקצועי גם מורה למחול ותנועה, בוגרת סמינר הקיבוצים, יש לי תואר ראשון בחינוך, ובשלב מסוים בחיים שלי, בעצם אחרי הלידה הראשונה, יש לי 2 ילדים, הגוף שלי כרקדנית מאוד מאוד נחלש, ואז ככה הגעתי לשיטת פילאטיס, וזה מאוד עזר לי, תרגלתי את זה הרבה זמן, ואז אחרי הרבה שנים שתרגלתי, הרגשתי שאני רוצה להעניק את זה לאנשים, ואז בעצם למדתי להיות מדריכת פילאטיס. אני למדתי בבית הספר של דליה מנטבר בשיתוף עם מכון וינגייט, והתחלתי ככה לעבוד עם אנשים. אז כמה שנים את בתחום? אני בתחום הזה כבר בערך 10 שנים, כש... לפני זה יש לי כבר ניסיון מאוד ארוך של מעל 20 שנה של עבודת גוף מכל מיני סוגים, עם כל מיני סוגים של אוכלוסיות ואנשים ונשים וילדים ונוער. מה אני אגיד לך? אני חיה גוף, זה המקצוע שלי. אני רואה אנשים דרך הגוף שלהם. ולמי זה מתאים? אז תראה, אני חושבת שזה מתאים... גם לגברים וגם לנשים. אני רוצה עכשיו לספר לך דוגמאות על אנשים שהשיטה הזאת ואופן ההדרכה שלי ככה מאוד עזרה להם. היה איזה גבר אחד איש עסקים שעבדתי איתו, ובמסגרת ככה השיעורים באיזשהו שלב, יום אחד הוא היה נורא לחוץ, והוא סיפר לי שהוא עומד בפני מתן עדות באיזה משפט עסקי שהיה לו. והוא היה נורא לחוץ מזה, וככה בשיעור תרגלנו המון, חלק מהשיטה של פילאטיס זה לעבוד הרבה עם נשימות,
כל תנועה מחוברת לנשימה וליציבה. ודרך התרגולת הזאת אנחנו ממש תרגלנו את איך שהוא הולך לעמוד מול החקירה שהוא הולך להישאל בה. ואחרי זה הוא סיפר לי שזה פשוט נורא עזר לו. מה שאני מנסה להגיד זה שיש איזה ערך מוסף, כי באים אליי הרבה אנשים, אתה יודע, יש אנשים שרצים ויש להם פציעות, אז השיטה הזאת מאוד יכולה לעזור לפציעות, היא תומכת, היא מעריכה שרירים, היא מגמישה מפרקים. אז כפי שאתה מבין, זה מתאים לגברים. אני גם חושבת שזה מאוד מתאים לנשים, לנשים יש הרבה פעמים בעיות של חלשות סוגרים. בשיטת פילאטיס אנחנו הרבה מדברים על סוגרים, איסוף סוגרים. נשים אחרי לידות יש להם לפעמים דליפות שתן. זה מאוד מחזק וממש מונע את הבעיה. ודבר אחרון שאני רוצה לספר לך, על עוד איזושהי דוגמה, אם אני לא מתחילה לשעמם אותך. עוד לא. עוד לא, עוד כמה זמן אני אתחיל לשעמם אותך? שתתחילי, אני אגיד לך. אוקיי, אז בוא ניקח זמנים. אוקיי, אז בקיצור, אני רוצה לספר על עוד תלמידה שלי, שסחבה כאב כרוני בגב המון שנים. והתחלתי ככה לעבוד איתה, ובהדרגה עבדנו מאוד לאט. בהדרגה הגענו למצב שאין לה בכלל כאבי גב. הגיע אליי, לא העיזה אפילו לשבת על הברכיים, היה לה איזושהי רגישות בברכיים, היינו מגיעות לתרגיל על הברכיים, היא לא מוכנה. היום היא כבר עושה הכל על הברכיים. נשמע דו משמעי. רואי, תהיה רציני, אתה יכול עכשיו אולי לספר לי איך הרגשת בשיעור שאני העברתי לך? קודם כל, מי היית רוצה שיגיע אלייך? אוקיי, אז אני הייתי רוצה שיגיעו אליי גברים ונשים מאזור גוש דן, תל אביב, רמת גן, הרצליה, רמת השרון גם הולך. אני בעבודתי או שאנשים באים אליי הביתה, או שאני נוסעת אליהם. אני סוחבת איתי את כל המכשור שנלווה לפילאטיס מזרון, שזה בדרך כלל כדורים, גומיות. רואי? מצב רוח טוב על הבוקר, אה? יחשבו שאנחנו לא רציניים, אה? מה יהיה? תגידי, כל דבר צריך להיות רציני, קצת צחוק, אם את יודעת, זה סבבה. האמת שיש שיעורים שאני מקריאה לתלמידים שלי סיפורים גם. של השתעממו, חס וחלילה, כן. עכשיו אנחנו מדברים על... תצחק, תצחק. על שיעורים פרטיים, קבוצות, ככה בואי נוכיח את הנושא הזה. אז אני מדברת בעיקר על שיעורים פרטיים, יש לי גם קבוצות קטנות, אבל אני חושבת שעיקר ההתמחות שלי זה בעבודה אחד על אחד, אני באמת מרגישה שאני מצליחה להגיע לאנשים, ומעבר ל... עבודה הגופנית, אני יוצרת אצלם ערך מוסף. שוב, אני אתן לך דוגמה, אני חייבת, כי זה נורא ריגש אותי. יום אחד מתקשרת אליי תלמידה שלי שעברה לידה נורא נורא קשה, וככה היא לא הייתה איתי בקשר. והיא מספרת לי את כל המהלך של הלידה, והיא הייתה בטיפול נמרץ, והיא מתחילה להגיד לי איך ברגעים האלה שהיא הייתה נורא לבד מול התחושה הזאת של ההתמודדות, עם הלידה, עם כל הבלגן, איך היא פתאום נזכרה בנשימות ובלהרגיש את כל הגוף שלה. לא משנה שאחרי זה היא גם הגיעה אליי והיה לה ניתוח קיסרי, אז עבדנו הרבה על האיחוי של השרירי בטן והתחזקה וחזרה אפילו להיות חתיכה. ואני אגיד לך עוד דבר, כי אנשים נורא רוצים היום להיות חתיכים ונורא מודעים לעניין הזה שכולם רוצים גוף מעוצב מחוטב ויש את כל המכוני כושר. ומה שאני נורא אוהבת בפילאטיס, שהערך המוסף, כאילו התוצר לוואי, ואני אומרת את זה במרכאות כפולות, זה שהגוף נעשה מחוטב ומעוצב, אבל זה לא שאתה בא ואתה מפמפה משקולות, להפך, עבודה היא עובדת הרבה על אורך, על נשימה, כמובן על חיזוק, ומיון לאון פתאום נהיה גוף נורא נורא מחוטב, ונורא כיף. אוקיי, עכשיו דיברנו גם על זה שאולי חבר'ה יכולים גם להתארגן ו...
בתור קבוצה ולבוא אליך, נכון? נכון, נכון, אני נורא אשמח. עד כמה אנשים יכולים להיות בקבוצה כזאת? אז עד 5 אנשים זה נראה לי סבבה, כי זה מאפשר יחס אישי, ואני יכולה באמת לעבוד עם כל בן אדם בתוך השיעור שאני נאמר, נגיד נותנת תרגיל, אבל בתוך התרגיל אני נותנת לכל אחד את הדגשים שהוא צריך לעבוד עליהם, שלא תבין לא נכון, זאת שיטה נורא נורא מדויקת, שנורא עובדת על העניין של הדיוק, אבל אני נורא משתדלת להתאים את זה לכל בן אדם. אני רואה שאת אוהבת לדבר עם הידיים, חבל שהמאזינים גם לא רואים את זה. אז מתי תפתח ערוץ טלוויזיה? אני הראשונה שבוע להופיע אצלך. אז איך מגיעים אלייך, יפעת? אז מגיעים אליי דרך פייסבוק, שזה, שאת השם שלי, אני כותבת YIFATPELL, ברכאי BARKAI, פאט פל ברכאי, ואני גם אשמח אם יגיעו אליי דרכך, ואתה תעביר אליי את הפניות. ואם אנשים שמקשיבים עכשיו לתוכנית, אין להם פייסבוק, אז... אז הם יכולים אולי להעביר לך איזשהו מסר דרך האתר. אוקיי, בסדר גמור. בסדר גמור. אני מאוד אשמח אבל שתזכור להפנות אליי. איך קוראים לך? תזכירי לי. יפעת, נכון? אבל עוד לא סיפרת למאזינים איך היה השיעור שהעברתי לך. השיעור התנסות נקרא לזה? נכון. היה מקסים, כלומר... מאוד נהניתי. אני חושב שאת באמת מקצועית ומקשיבה ורגישה. כדאי. תודה, הקי. אני אפשר לעשות צריך מנוי שבועי כזה? אני אשמח מאוד. כן? יש לנו דבר אחרון. מה אם זה ככה מתנה לכל מי שככה בעקבות התוכנית יגיע אלייך? אוקיי. אז אני... מעוניינת להעניק מתנה למי שיגיע אליי דרך התוכנית, מי שירכוש ממני 3 שיעורים, אני אתן לו 1 בחינם, אז מה שנקרא 3+1. 3+1. כמו בסופרמרקט, אבל של הגוף. טוב, יפעת, אז אני שמח שבאת לפה על הבוקר. גם אני שמחה ואני מודה לך מאוד מאוד מאוד, ואני גם מאחלת לך נורא בהצלחה בתוכנית הזאת, כי אני חושבת שזה דבר מדהים. תשתפי אותי ככה, כמה פנו אלייך, ככה... נקווה גם שיהיה לך זמן להעניק לי שיעור ככה בעקבות התוכנית, ככה שככה לא יהיה לך מקום, וככה כל השפע יגיע לך בקצב מסחרר. לך אני תמיד אשמור מקום, אל תדאג, נשמה, מבטיחה. טוב, אז בנימה אופטימית זאת אנחנו נמשיך את היום המקסים שהתחלנו איתו עם יפעת ולהתראות. ביי.